בבית זה היה אובססיה. כן. הוא היה בעולמות אחרונים, אחרים לגמרי. כשהוא רץ, סיפר לי קוצ'וק, קוצ'וק היה הקמב"ץ של הגדוד שרץ קדימה. כן. הוא אומר, אני נשיא, מוטה נתן פקודה לעצור אותו. את הרב גורן. את הרב גורן, הוא רץ עם הספר תורה, הוא אומר, אני בחור צעיר, סגן, היה קמב"ץ של אחד הגדודים שהיה רץ קדימה. נדמה לי של... 71, של עם דן זיו. או של דן זיו או של עוזי אילם. עוזי אילם היה מגד ודן זיו הסמגד. כן, כן, כן. הוא רץ קדימה. הוא אומר, לא יכולתי להשיג אותו. הוא רץ קדימה, הוא עף, הוא לא רץ. הוא סיפר לי שהוא אומר, הייתי, הרגשתי שהשכינה מרימה אותי ואני רץ קדימה. עכשיו, אף אחד לא ידע איפה הכותל. הוא סיפר להם איפה הכותל, כי הם לא ידעו, הוא הכיר את כל העיר העתיקה מלפני 48, כי הוא היה אחראי, הוא היה שם במקום הרי. הוא הרי גדל שם. אף אחד לא יודע איך להגיע, הוא יראה להם את הדרך איך להגיע, הם לא ידעו איך להגיע לשם, הוא יראה להם את הדרך. הרב גורן. כן, הוא ועוד שלושה חיילים הגיעו ראשונים לכותל. לא, הם הגיעו להר הבית קודם. להר הבית, הוא הגיע להר הבית ומשם הוא ירד. משם ירדו לכותל. ירדו לכותל. הוא סיפר שהוא רץ, הוא אומר, אני רצתי על כנפי השכינה. תגיד לי, בקודש הקודשים הוא הגיע לקודש הקודשים? הגיע, בזמן המלחמה, בזמן המלחמה... מה הוא סיפר על קודש הקודשים? הוא הרגיש משהו ככה? הוא הרגיש, הוא תשמע, אני רוצה להגיד לך שעד יומו האחרון הוא לא היה בעולם הזה, הוא היה באופוריה. מאז שחרור... מאז שחרור הר הבית הוא היה בעולם אחר. הרב גורן. הרב גורן. שגרירת רומניה, אני גם משמש אב בית דין של יהדות רומניה. אגב, אני אתן לך את החוברת שהוצאנו על מצעד החיים, תרגמנו את זה לעברית. ראיתי את החוברת ברומנית. תרגמנו את זה לעברית, אני נתתי כסף, תרגמו את זה לעברית. אני נתתי תרומה, תרומה. אני שילמתי את כל החוברת שהוציאו את זה בעברית. שגרירת רומניה בישראל הייתה פרופסור להיסטוריה וארכיאולוגיה, אישה מאוד מאוד חכמה. והיא מריה סטויקה. בבקשת, עשיתי לה סיור. גם בהר הבית? לא, למטה, במחילות. במחילות מתחת להר הבית. אנחנו, אני מוביל אותה במחילות, ומגיעים למקום מול בית קודשי הקודשים. היא נוצרייה אדוקה, קתולית, לא קתולית, הכנסייה הרומנית האורתודוקסית. כן. היא לא יודעת לאן אני לוקח אותה. 20 מטר לפני שאני מגיע למקום הזה, כן. היא פתאום מתחילה לרעוד. לרעוד. לא אמרתי לה מילה. היא מתחילה לבכות. היא אומרת לי, רבי, לאן אתה לוקח אותי? אתה לוקח אותי למקום מיוחד וקדוש. אני אומר לה, דמנו לסטויקה, אני מדבר איתה רומנית, כמובן, רומנית הצולעת שלי שאז הייתה, היום אני מדבר יותר טוב. אני אומר לה, גברת השגריה, פרופסור, שגרירה של רומניה בישראל. בישראל. בזמן צ'אושסקו. לא, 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 כבר צ'אושסקו כבר לא היה. אחרי, כן. אחרי, כן, כן, כי צ'אושסקו התעלל באבא של אבא שלה, כומר. כומר נוצרי, אדם מאוד משכיל, הם שרפו לו ספרייה של 24,000 ספרים, החזיקו אותו 20 שנה בכלא, התעללו בו. אז אתה אומר לה, אמרת לה... עוד לא אמרתי לה שום דבר. מגיעים לקרוב למקום המקום הזה, לגומחה הזאת, היא פתאום נופלת על הרצפה, קורעת, מתחילה להשתחוות. ואני אומר לה, מה קרה לך, גברת אמבסדורית? פרופסור אמבסדורית, מה קרה? היא אומרת לי, אתה לוקח אותי למקום שאלוהים נמצא בו, ורועדת ובוכה, ומתפלאה, ומצטלבת. אני אומר לה, תגידי לי, מה קרה לך? היא אומרת לי, אתה לקחת אותי למקום שאלוהים מגיע אליו כל יום. ככה במילים האלה ורועדת ובוכה, ואישה מבוגרת. אז לא שאלת אותה איך היא יודעת? לא שאלת, אמרתי לה, מהר, למה את קומרת את זה? היא אומרת לי, אני מרגישה שהשכינה, האלוהים יורד עכשיו אליי, מנכנס לי למוח וללב.
משהו מדהים היה. אני אומר לך, רב ישראל, הדוקטור תמר. מה נשמע? תכיר את דוקטור אורי מילשטיין. אורי מילשטיין, אתה לא צריך להגיד לי מי זה. אל תגיד יותר מזה. מין הצנחנים. אני חושב שזה הספר הראשון שהיה לי. והוא, והיא רועדת, מספר לה למקום מול הגומחה לכיוון הר הבית. אוקיי. והגויה הזאת, הנוצריה הזאת, שגרירת רומניה בישראל, היא רועדת ובוכה, זה לא יאומן. ולא אמרתי לה מילה, שום מילה לא אמרתי לה, לקחתי אותה רק לסיור. והיא בוכה, והיא אומרת לי, זה המקום הקדוש, שהקדוש ברוך הוא. ואתה הרגשת משהו? אני תמיד מרגיש שם. כי אני בזמנו עם הרב, זכר צדיק לברכה, והרב גץ, הרי חפרו את המחילה פנימה והם סתמו המלבלות האלה. אני הייתי עם הרב, הרב גץ במחילה. במחילה. אנחנו היינו פנימה, הם סתמו את זה בבטון. הרב מטלפן היום אחד, לך למקווה. אמרתי לה, לך למקווה. אמרתי, בסדר, הלכתי למקווה. עכשיו, מה קורה? הוא אומר, אני אבוא עם האוטו, אקח אותך לאיזה מקום. נגרנו בגבעתיים. נסענו למחילה, להר הבית. הוא חלק מהצוות. מה שמך? דוקטור תמרי. אני החתן של הרב גורן. נכנסנו למחילה, הרב התפלל שם בגבע, והתחלנו, והיו שם חפרים, התכוננו לחפור עוד. נו. ואז הערבים כנראה שמעו, עשו בלגן, ומי סגר את הזה? המפתן, המפתן סגר. הוא סגר לנו את זה. אני קראתי מה שהוא כתב. כן. שדיין אמר לווקף, אני אתן לכם את הר הבית, ואתם תרשו לי לחפור בהר הבית. כן. נתן להם את הר הבית, והם עשו לו נעבר. אבל הרב החליט שכל צוות הרבנות הצבאית עולים לו למעלה. ואז נתן פקודה, כולם הולכים למקווה, הלכנו כולנו למקווה, הגענו בשער הריות, גם אני זוכר את זה, להר הבית, והר הבית היה סגור. היה סגור הר הבית, ואז עוד הטנק עמד תקוע שם. היה שם עמוד חשמל, שהטנק עלה עליו ושהרס אותו. ואז הרב, איפה יוסי? איפה יוסי? איפה יוסי? טוב, אני בא, יוסי, כמה זמן לוקח מה לפרוץ את השער הזה? תקעתי עמד לו 8 דקות. 8 דקות? אתה תפרוץ אותו יותר מהר. ראיתי את העמוד הזה, אמרתי, אני משתמש בו כלום, כאל נגוח. אמרתי לכמה חבר'ה, גם פיני איזק היה שם בין החבר'ה, שמרני, את כל אלה, ואני אמחו את העמוד, יאללה, קדימה, השאר. לקחתי את השאר, בום, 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 השאר נפרץ.